گلستان گل گلستان گل گلستان گل گلستان گل بخونید بذار بخونید چی بگم از دل تنگم خانه بت יותר מ-90 אתי קלטה סועדת אותה גם לשיר או ליטוף יש יכולת ריפוי איך עברה השנה האחרונה? היא כמעט הייתה בסדר ופתאום, איך אומרים, יום אחד בהיר לא יודעת, פתאום נהיה סיודית עם הסף הקורונה הזה בימים האלה העדיפות שלנו שיהיה בבית יותר ויותר אנשים נמנעו מבתי החולים וכך עלתה הבחירה באופציה הביתית כל פעם כשמגיע גל אנחנו נדרשים ליותר ויותר אנשים שנזקקים לשירות הזה של טיפול בבית. אנחנו ראינו בשנה האחרונה עלייה דרמטית של מאות אחוזים באנשים שרוצים להישאר בבית עם חמצן, עם מיטת בית חולים, עם מנוף הרמה לחולה, עם הרבה מאוד ציוד. העלייה בביקוש לאשפוז ביתי יצר לחץ ביצרה, שנאלצו להקים מיני בתי חולים במאות בתים. הציוד הזה בעצם יוצא ממרכזים הלוגיסטיים של יצרה הפרוסים בכל רחבי הארץ. מגיעים על ידי ניידות מיוחדות, אנשים, טכנאים שמכירים, יודעים להרכיב את הציוד הזה, יודעים להסביר, לתדרך את אותם אנשים שרוצים להישאר בבית, עד הבית. אז אנחנו בדרך לגברת שהזמינה מזרן שנקרא איתן אחד. בשנה האחרונה דוד נמצא הרבה על הכביש. אתה מרגיש מהשנה האחרונה בשטח שאנשים מעדיפים יותר אשפוז ביתי? בהחלט, ולו מהסיבה הפשוטה שבבית החולים יש את ה... מחלות, אנשים יודעים איך הם נכנסים לבית חולים ולא יודעים איך יוצאים משם. כמו תמונה מורכבת מפסיפס גדול, העבודה של יד שרה מורכבת ממאות רבות של בקשות. הכל מתנקז למרכזים שלהם שמאוישים במתנדבים. כשהגיע הקורונה, הם הרגישו את העומס ואת המצוקה, ומבחינתנו, מנקודת מבט שלנו, זה הייתה הזדמנות להעביר הילוכים בתוך הפרויקט הזה, וכמה שיותר מהר להביא אותם למצב שהם יכולים לתת את השירותים האלה ללקוחות. מי שנרתם לעזור בהתנדבות ליד שרה, היא חברת הייטק ישראלית ברינג. בימים רגילים הם נותנים שירות לחברות עולמיות בכל מה שקשור למשלוחים. הטכנולוגיה של ברינג עוזרת לכל לקוח ששולח מזון, מוצרים או שירותים ללקוחות שלו, להתחבר אליהם בצורה דיגיטלית, לעזור להם לנהל את כל מערך המשלוחים, תוך תשומת לב על הלוגיסטיקה המורכבת שיש בזה, ובמקביל לעשות את זה בצורה מאוד מאוד יעילה. אז איך זה בעצם עובד? פה נמצאת המערכת עם כל ההזמנות שמתנהלות כרגע בזמן אמת. אפשר לראות על גבי המפה שיד שרה עובדת עם ברינג בכל הארץ. כל דגל כזה זה הזמנה שמישהו מחכה נכון, בבית? נכון, מטופל שמחכה בבית, שיגיע אליו משלוח. אז פה אנחנו יכולים לראות את הנהג, פה אפשר לראות את שתי ההזמנות. בעזרת ברינג, מערכת ההזמנות של יד שרה עברה שדרוג כדי לעמוד בעומס הפניות. זה נותן לנו ותורם לנו לעשות את הדברים טוב יותר, יעיל יותר וחסכוני גם יותר. אוקיי, הנה, קיבלנו קריאה כרגע. בבקשה. מה שלומכם? יופי. המנוף הזה מרים ומוריד. מהמיטה, לכיסא, למקלחת. יש לנו פורשת יהודית למקלחת. כל הציוד הזה עוזר לטפל בחנה בבית? בוודאי. בוודאי, הנה, אני וגיסתי מטפלים מאוד באופן ישיר. אנחנו בקלות יכולים להרים אותה, לקחת אותה לאמבטיה, להחזיר אותה. אני מקווה שהמגפה שעברנו בשנה האחרונה תקדם ותאפשר לנו לפתח את השירותים האמבולטוריים ולתת שירותים שבעבר לא חשבנו שאפשר לתת אותם בבית, לתת אותם בבית. מגפת הקורונה עשתה מהפכה בכל מה שקשור לביקוש לאשפוז הביתי. מגמה שכנראה תישאר גם כשהצרה הזאת תחלוף מהעולם. נשארת בגבר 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 בגב